פסק הדין אולמרט נתניהו ניתן השבוע, הפיצויים לתפיסתי נמוכים מדי, זה קיבל עד עצום גם לאולמרט, עשה קרקס לדעתי בכוונה. בוקר טוב לשופט רן, השופט בדימוס רן פיינשטיין, שקרא את פסק הדין היחסית קצר וטוב שכך של השופט יריב. אז בוקר טוב לך ולמאזינים, וההערה הראשונה שלך היא מאוד מאוד נכונה, אכן סכום הפיצויים הוא נמוך ביותר. מצד שני, צריך, כמו שאמר, כתבתי גם, צריך לברך את השופט על זה שהוא הסתפק ב-25 עמודים ולא כתב לנו מגילה שלמה. עוד דבר חכם שעשה השופט, וזה לזכותו, הוא לא ציטט בפסק הדין שלו כל מיני אמירות שמוכיחות שאכן הייתה פה הוצאת דיבה, מפני שאז זה בעצם מנציח בפסק הדין את ההשמצות כלפי משפחת נתניהו. אז הוא עקף את זה ולא ציטט, אלא ציטט רק את כדי הטענות. אז זה לזכותו. לחובתו במובן החיובי של המובן, כאן, לא, אני לא כותב אותו חס וחלילה, הפיצוי, סכום הפיצוי הוא מאוד מאוד נמוך, והוא באמת בדיספרופורציה. אם תשים לב, אתמול התפרסם פסק דין של בית משפט עליון שדחה ערעור של ג'נין, כן. של בקרי, נכון. ושם לאדם שמופיע בסרט 3 דקות או 2 דקות עצרו 175,000 שקל פיצוי, פלוס 35,000 שקל נדמה לי הוצאות בית משפט, שכר טרחת עורך דין. עכשיו, יש סעיף שיפנו את תשומת ליבי, אני באמת לא שמתי לב לו, אחת הקורות שלי, ובאמת בסעיף 7ג לחוק איסור לשון הרע, נאמר שאם בית המשפט משתכנע שהפרסום שהוא הוצאה דיבה נעשה בכוונה לפגוע, שזה הביטוי, זאת אומרת זה לא סתם, אתה יודע, אמרתי על מישהו מילה לא יפה וזה פגע בו, אבל אם יש כוונה לפגוע, לבית המשפט יש שיקול דעת להכפיל את הפיצוי. עכשיו מתעוררות פה שתי שאלות. א', האם בא כוח נתניהו ביקש מבית המשפט להשתמש בסעיף הזה? השופט לא התייחס לנקודה הזאת בכלל, אז אני יוצא מתוך הנחה שכנראה הוא לא ביקשו את זה. אז זה צריך אולי לשאול את העורך הדין למה הוא לא ביקש את זה, אבל אולי, יכול להיות שהוא ביקש והשופט לא התייחס. שאלה שנייה שהיא הרבה יותר עמוקה, מדוע בית המשפט ביוזמתו לא קבע שיש פה מקום, שכל מה שנעשה נעשה בכוונה כדי לפגוע, ותכף אני אסביר גם למה לפי דעתי זה ככה, ולכן כיוון שהוא השתכנע שיש פה כוונה לפגוע, צריך היה להחליט לפסוק הרבה יותר פיצויים. עכשיו, איך אני יודע שכן הייתה פה כוונה לפגוע? מפני שנתניהו אולמרט התראיין בשני מקומות. פעם אחת אצל סוקניק ופעם אחת אצל ברקוביץ' ושותפתו. שכחתי את השם. אופירה. אופירה, בדיוק. כן. עכשיו, לגבי הפעם הראשונה, אמר השופט בבטחה רבה, אין ספק, מה שנאמר פה לגבי שמחלת נפש וזקוקים לשפוז וטיפול, כל הדברים האלה פה, אין ספק לגמרי שיש פה מדובר פה רביעה דיבה. יתרה מזו, גם שהוא אמר בין השאר בשופט קודם את זה, אני יכול להביא לך כל מיני פסיכיאטרים שישרו את זה מיד. אף פסיכיאטר לא הגיע, הגיע פסיכולוג אחד שהתברר שבית המשפט לא התרשם כל כך מחוות דעתו. הוא גם ביקש להביא הרבה עדים שבית המשפט צריך להסיק מתוך התנהגויות של ביבי ואשתו, שאנשים שאינם מקצועיים, שבית המשפט יחליט מתוך התנהגות של עדות מאוד לא אובייקטיבית, שיש לו מחלת נפש, כמובן שזה לא מוצלח. עכשיו, מה שבית המשפט לא עשה, ולפי דעה, ובפעם השנייה הוא התראיין את אולמרט אצל אופירה, בברכוביץ, ושאלו אותו, תגיד, עד כדי כך, מחלת נפש, אתה לא רוצה לחזור בך, אתה לא רוצה להתנצל, נמדו לו צ'אנס. כן, הוא אמר, אני דיברתי. השופט מצטט את זה, אני הרי לא, גם קראתי פסק הדין, לא ראיתי את השידור עצמו, אבל קראתי פסק הדין, וממש מבקשים ממנו, אתה יודע מה, בוא נראה אותך, יש חלקות להתנצל, והוא לא רצה להתנצל. זאת אומרת שהייתה לו כוונה לפגוע. אם הייתה לו כוונה לפגוע, כמובן עולה השאלה, הכיצד זה שבית המשפט לא ישתמש בזכות שלו, בסמכות שלו, בסעיף 7ג, כדי להכפיל את להעניש ביותר בכפול את אולמרט כחייב בדין. אבל עד כמה שאני מבין, רן, את הפסיכולוגיה או את התובנה מאחורי ההחלטה, עד כמה שהבנתי מההחלטה שלו, הוא אומר, נתניהו בלאו הכי איש ציבור, אז הוא סופג הרבה, לא מתאר את זה במילים, אז
לכן צריך להפחית את הסכום פטור. כן. לדעתי זה הרבה יותר, כי אולמרט הוא איש ציבור מאוד מפורסם יחסית, הוא הופיע בבמות מאוד, אתה יודע, עם רייטינג, רייטינג די גדול, כלומר, היה הד לדברים שלו, גם הקרקס שהוא ניהל היה במטרה אכן לפגוע. זה לא צריך לעבוד הפוך? חייב, לא רק צריך, חייב להיות הפוך. יתרה מזאת, וזו שאלה של, אולי כקרימינולוג אני שואל אותך, תגיד, אין שוויון בפני החוק? נכון. אם אתה יוצא מהנחה של אם מותר לפגוע באיש ציבור, בדפינישן, בעיקרון, אתה בא ואומר, חבר'ה, אתם יודעים מה? אין שוויון מול החוק לגבי כולם. גם אם אתה איש ציבור, כלפיך יש חובות וזכויות שונות. ואני חושב שזה לא נכון, בעיקר בעניינים פרטיים של הוצאת דיבה, הוא לא בן אדם, אין לו משפחה, אין לו כבוד עצמי, אין לו רגשות. מה זה משנה אם הוא איש ציבור? הוא לא אדם בפני עצמו? אז אם אתה מחליט שיש קריטריונים שונים לאיש ציבור, אתה בא ואומר, רבותיי, אתה לא אדם רגיל. ואני חושב שכל אדם הוא רק אדם. Okay. ככה שהשופט בעניין הזה, אני חולק עליו לגמרי. כי אני מוקים אחרים שלו טובים, ואני מברך אותו מאוד על כך שהוא באמת עשה את זה בקצרה, בלי ציטוטים. זה לזכותו יאמר. כן, עכשיו נעבור לחוות דעת של היועצת המשפטית של הממשלה. אתה צוחק בעניין דרי, למה אתה צוחק? תסביר לנו למה אתה צוחק, הרי. כל מה שתיתן כותרת זה לא חוות דעת. מה זה? מפני שהביטוי חוות דעת זה לא מתאים פה. תסלח לי, זה ממש, לא יודע איך להגיד לך את זה, אבל זו לא חוות דעת משפטית. אני קראתי אותה פעמיים, ויש פה איזה דבר מאוד מאוד מוזר שהשופט גלי בהרב, היא גם כתבה או מביאה פסיכולוגית של היא רוצה להיות בטוחה או להשוויץ, אבל כמעט תראה, זה לא רק אני התייעץ עם כל הסגנים שלי, עם ראשי מחלקות, עם כל האנשים שקשורים בייעוץ וחקיקה, זאת אומרת אנחנו בפה אחד, ואני גם כתבתי ושאלתי בטור שלי, תגיד איך זה יכול להיות, אין צדיק אחד בכל הפרקליטות שגיד, רגע חבר'ה, בואו נחשוב פעם שנייה, אולי אנחנו טועים. אז קודם כל, זה מאוד לא מצא חן בעיניי ש-Our voice is rising in one accord, שהאקורד שאנחנו כולנו שרים אותו דבר, שזה ביזיון. מה, אין לכם מחשבה שנייה? אין לכם הרהור? אין אחד שיבוא ויערער? זו הנקודה הראשונה. עכשיו תראה, מה שהיא עשתה, היא כתבה בחוות הדעת שלה, לא על סמך חוק הרלוונטי, חוק יסוד הממשלה, שהביטוי מאסר כולל לתוכו מאסר על תנאי. לא, נכון. אתה יודע, מישהו כתב לי יפה מאוד ושאלו, תגיד, יש לי של מאסר על תנאי? יש ניקוי שלי של מאסר על תנאי? אין דבר כזה. עכשיו, יתרה מזו. חוק יסוד הממשלה שמדבר על האדם שהורשע, דרי הורשע, ויש לו, והוא נידון למאסר. מה היא באה ואומרת דרך הוועדת? אני עושה השוואה מחוקים אחרים, שבהם נאמר, מאסר כולל מאסר על תנאי, לרבות מאסר על תנאי. התשובה היא כפולה, כשאתה בא לרבות, זאת אומרת, שם מוסיף שיש שני דברים שונים. לרבות, זה בא להוסיף. דבר שני, למה ללכת בחוקים אחרים, כאשר החוק ברור לגמרי? כתוב מאסר, כתוב לרצות מאסר, אתה לא מרצה מאסר על תנאי. אין דבר כזה, ביטוי כזה, ב-60 שנה האחרונות לא הופיע באף פסק דין. בעדות אני עובר אחרי זה כ-60 שנה במקצוע. זאת אומרת, כדי לאנוס, את הסיטואציה שתפגע בדרי, ובפרשנות שתפגע בדרי, עשתה היועצת המשפטית, יחד עם כל החכמים שסביבה, כל המלומדים, עשו תרגיל, לעניות דעתי, תרגיל פוליטי פר אקסלנס, והלכו ודחסו לתוך המילה מאסר, את הביצור מאסר על תנאי, שהוא לא רלוונטי, הוא לא נכון, ואסור בכלל היה לעשות את הפרשנות הזאת. דיברה תורה כלשום לאדם, צא לרחוב, פוג חזי מה מה דיבר, צא לרחוב, תשאל אנשים, כשאתה אומר מאסר, מישהו חושב על מאסר על תנאי? אף אחד לא חושב על זה. מאסר פירושו, לשבת בכלא. אז מה שעשה היועצת המשפטית עם כל הכבוד, מעשה שאסור לעשות, זו פרשנות לא נכונה, ואני חושב שהיא פשוט טעתה בהבנה המשפטית של האספקט הפלילי של הנושא הזה. אז אני אגיד לך משהו, אתה אומר, הוא טעתה, ואני כל הזמן, אני בא מעולם הכלכלה, ואני מכיר שם חוות דעת, זה שם אומרים שאם אתה יודע, אתה כותב חוות דעת לפי הדעת של המזמין שמשלם לך את הכסף. כלומר, הוא רוצה חוות דעת, אתה תתאים את עצמך, את המספרים וכדומה, וזה אכן עובד ככה הזה. אז אני אומר שזה לא הבינה את המשמעות המשפטית, אלא יש תוצאה
כלומר, אין פה תשלום אמנם, אבל יש חבורה שהחליטה שדרעי לא יהיה שר למרות החוק, והם ינפקו חוות דעת, גם עם מגוחכות, כדי לייצר את המניעות, איך אומרים? המניעות המשפטית, נכון? אז התשובה שלי תהיה מאוד דיפלומטית. אני לא יכול לשלול את תפיסתך. לא, אתה יודע, אתה גיחכת על זה, ואני שואל את עצמי איך יועצת משפטית לממשלה. כן. מוציאת חוות דעת, חוות דעת שבתחומים א' שהיא לא מבינה בהם, כנראה היא סתם כל מיני יועצים משפטיים אצלה במשרד. נכון. איך אף אחד שאתה אומר זה, ואני מכיר את התופעה של העדר הזה, אתה יודע, ציפוף השורות, איך אף אחד לא קם ואומר מתוך יושרה מקצועית, באמת, סליחה. זאת השאלה. סליחה. אנחנו טועים פה. נכון, לא רק שאתה, תגיד, אין הרהור? מה למדו בפקולטה למשפטים? שאתה צריך לבחון את הבעיה מכל צדדיה. אתה צריך להתמודד עם כל האפליקציות האפשריות של כל מה שיכול לקרות. אז אדם אחד בין המשנים וראש מחלקת בגלת וגורמים נוספים, אני לא זוכר שם, והמשנים שלה, כולם נעלמו דום. לא הגיוני. אז אם אתה רומז שיש פה שיקול מכוון מראש, כמו שאמרתי, לא אשלול את תפיסתך. ממש לא. כן, רק לקראת סיום דעתך על מה שנקרא הכוונה להפוך את היועמ"שים זה די קשור דרך אגב במשרד אמון. אין לנו זמן להאריך בזה, אבל אני עשיתי רשימה אתמול, אני פשוט עכשיו לא בבית, של יועצים משפטיים ושופטים שהתמנו על בסיס פוליטי. אתה מבין, פנחס רוזן, למשל, מינה את גדעון האוזר, שהיה חבר מפלגה פרוגרסיבית, שניהם היו בסדר גמור. כמובן, חיים כהן, הראשון, היה גם שר משפטים וגם יועץ משפטי ביחד. שמשון יעקב, שמשון שפירה, היה חבר מפאי, והוא אפילו הופיע נגד בן גוריון, כשהוציאו אותו ממפאי, והוא הלך להקים את רפי. אז הוא היה גם יועץ משפטי וגם היה איש פוליטי. אז ככה שקודם כל אין פה שום בעיה. יש לנו תקדימים. דבר שני, אין קביעה בחוק, תשים לב, זה חשוב מאוד שהמאזינים ידעו את זה. אין שום קביעה חוקית שיועצים משפטיים של משרדי ממשלה כפופים ליועץ המשפטי לממשלה. מי שקבע את זה זה הנשיא שמגר, כשהוא היה יועץ משפטי לממשלה, והוציא דירקטיבות כאלה, ואומר, אני קובע שאתם כפופים. יפה, אז קודם כל זה לא מחייב משפטית, זה הוראת מנהל שאין לה שום תוקף משפטי, מתחייב ברמת חוק. דבר שני, זה לא משרת אמון. דבר שלישי והכי גרוע, כשכל מי שתוקף את היועצים המשפטיים שכביכול יעשו מה שהאדון רוצה, אתה מלכתחילה פוסל אנשים שמעורכי דין. מה אתה בא ואומר? מי שיקבל תפקיד יועץ משפטי של משרד ממשלתי, מי יודע שהוא שקרן רמאי ולא מסוגל להגיד את כל הדברים שבאמת צריך להגיד. איך אתה יודע? איך אתה פוסל בן אדם בלי להכיר אותו, בלי לשמוע אותו? אולי ברוך השם הם יהיו הגונים מספיק להגיד לשר, השר, אתה טועה? אבל אנשים לא חושבים על זה, ככה שאני לא מתרגש מהעניין. אני חושב שמשרת אמון קלאסית, גם כתבתי בתור שלי, שגלי בערב הוכיחה בחוות דעת הפסולה הזאת, שבעצם היועץ המשפטי לממשלה זה גם משרת אמון ולא משרה אובייקטיבית. כן. זה לא תפקיד אובייקטיבי של חכמים משפטיים. ממש משרת אמון על כל המשמעות כך. אכן כך. שופט בדימוס הרן פיינשטיין, תודה רבה ושבת שלום. שבת שלום.